טוב, שלום לכולם, לי קוראים טל ואיתי עמית. נציג כרגע את הפרויקט שלנו. למעשה עם כל התפתחות ה-AI והרובוטיקה בעולם אפשר לראות הרבה רובוטים שיוצרים אינטראקציה יפה עם בני אדם. אבל אף אחד מהרובוטים האלה לא באמת יכול ליצור אינטראקציה עם אנשים חרשים ולקויי שמיעה שביום יום שלהם מדברים בשפת הסימנים. לשם כך בנינו רובוט שיודע לדבר בשפת הסימנים. כרגע עמית יכניס לו קלט את המילה Hello. אפשר לראות שהרובוט ממש קולט את הקולות שעמית כותב לו בשפת הסימנים. כאן ניתן לראות את המילה שעמית מכניס. שלחתי לו את המילה Hello. שלחנו לרובוט את המילה Hello. אפשר לראות שהוא מוציא לנו תגובה, בגלל שהרבה פעמים רשמנו לו Hello, אז הוא מחזיר לנו קלט שאנחנו רושמים לו כל היום Hello. והרובוט מתחיל לדבר איתנו בשפת הסימנים. במפה שהצגנו לפניכם, מפת האותיות, אפשר לראות קולות שהרובוט בעצם מוציא בתור פלט, ולהבין את שפת הסימנים של הרובוט, בגלל שהרובוט בסוף מוגבל והוא לא יכול להט את כל האותיות כמו יד של בן אדם. אז תודה רבה על הצפייה ועל הפרויקט.